יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך, וישם לך, וישם לך שלום. אוהבים אותך, עתאי, אוהבים אותך, זכות לגדל אותך. אני ממש אוהבת אותך, עתאי, ואני מאחלת לך את כל האושר והבריאות, ושתגיע, תתבגר, תגיע לגדולות, וכל מה שתרצה שיתגשם לך שלום. וישם לך שלום. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך. אנחנו פה ליד קבר דוד המלך. היום אתה עומד בגיל של אחריות, של התחלה חדשה, של התבגרות, של בר מצווה. אני רוצה לומר לך משהו חשוב. אתה לא סתם ילד, אתה מלך. אתה דוד המלך שכולנו מכירים בתור לוחם, משורר ומלך גדול. לא התחיל מלמעלה, להפך, הוא גדל כשהכל נגדו. אמרו עליו שהוא ממזר, דחו אותו, שלחו אותו לבד למדבר, לא סיפרו עליו שחיפשו מלך, אבל דווקא מהמקום הכי נמוך הוא בחר לעלות. הוא לא נתן למה שאומרים עליו לקבוע מי הוא. וגם אתה, לא משנה מאיפה אתה בא, מה אומרים או חושבים עליך, איתי, אתה יכול להיות ענק בדיוק כמו דוד. דוד לימד אותנו שמנהיג אמיתי זה מי שלא בורח מקשיים אלא בונה מהם מדרגות. ומה שאני רואה בך, לב חזק, אמונה ורצון לנצח את האתגרים של החיים. עתאי, תרים את הראש, תזכור תמיד, גם אם הדרך לא קלה אתה יכול. לא בגלל שאתה מושלם, אלא בגלל שאתה אמיתי. ואני גאה ללוות אותך בדרך הזאת. מכאן אתה כבר כותב את הסיפור שלך. אנחנו מתחילים בבר מצווה של עתאי. אתם מוכנים? אנחנו ליד קבר דוד המלך עליו השלום, שכתב פה את מזמורי התהילים. אנחנו רוצים להתחיל. נגנים בבקשה. כפיים. לכל עם ישראל, וילה בבית דוד מלך ישראל, דוד מלך ישראל. חברים, מתעלם לחוקה, אתה עלייה
הלאה ליאורה! בירושלים, אנחנו מעבירים את זה מסבא לסבתא, לליאורה ולאבי ולאבא, וככה מעבירים אליך את לפיד הדורות בירושלים. סבתא בבקשה. לכבוד עם ישראל, לכבוד החטופים, שיחזרו לשלום. חבר'ה, לכבוד החטופים שיחזרו לנו לשלום, אמן. לפיד הדורות של התאים בירושלים, תשמור אותו חזק למען הדורות הבאים. חברים, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. אתה תגדל תצליח בכל מה שאתה רוצה, אמן, תהיה בריא בגופך ובנפשך. אמן. תזכור תמיד כשאתה מתעטב איתי, תצבת את כל האנשים שאוהבים אותך ושומרים עליך. תגיד אחריי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אם לא אעלה, אם לא אעלה את ירושלים הראש, שמחתי על ראש שמחתי. ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני ולחיקי, אם לא נזכרכי. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני ולחיקי, אם לא אזכרכי. אם
אברהם ועד. שמעון קמלשטיין. סולת ממך את המגילה הזאת כותב סופר סתם פה במנהרות הכותל, ואיתי בעזרת השם יחתום עליו, ובעזרת השם זה יתלה בבית שלך. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, ככה. משפחה אהובה, אורחים יקרים, ברוכים הבאים. אנחנו נמצאים כאן ממש בלב ליבה של ירושלים, בתוך מנהרות הכותל. מקום שבו כל אבן מספרת סיפור של דורות, של זיכרון ושל תקווה. והיום בתוך המקום הקדום הזה אנחנו עוצרים לרגע מיוחד שבו ילד אחד הופך לבוגר, לא רק מבחינה הלכתית, אלא בוגר בלב. עתאי חתן בר המצווה שלנו. אתה לא רק עולה לתורה, אתה גם פותח שער פנימי, כמו דוד המלך שנבחר לא רק בגלל גובו, אלא בגלל ליבו. אתה מגיע לכאן עם לב פתוח ועם עיניים טובות ועם דרך שאתה מתחיל לסמן לעצמך. ועכשיו אני רוצה להזמין את הסופר סתם שלנו, יהודה פרץ היקר, אדם שכבר שנים רבות כותב אותיות של קודש, אחת אחת, בדיו שחור על קלף לבן. אבל היום הוא לא רק כותב, הוא גם מחבר בין הילד לבין השורשים, בין החזון לבין המעשה, בין המילים לבין המזיעות, לבין הזהות. היום יהודה הסופר ילווה אותנו בטקס כתיבה יוצא דופן, לא של ספר תורה, אלא של מגילת חזון, מגילה אישית, לא מתוך ספר עתיק, אלא מתוך הלב של איתי. עתאי חתן השמחה שלנו עם אבא ואמא והסבא והסבתא. אנחנו עומדים סביב השולחן הכתיבה של החזון האישי שלך. חזון אישי זה לא רק טקסט, זה בחירה, זה הצהרה, זה אמירה של ילד אחד, זה מי שאני, זה הדרך שאני רוצה ללכת בה, זה האור שאני רוצה להביא. גם דוד המלך כתב מגילות ומזמורים ותהילים, וכל שיר הוא ביטוי של כאב, אמונה בכוח פנימי. אתה רוצה לקרוא את החזון שלך או שאני אקרא אותו? מה? אני אקרא? אוקיי. אני ברכה והצלחה, מגילת חזון. אני עתאי נעמד היום בטקס חניכה יהודי עתיק חדש ומבקש להגדיר לעצמי את החזון ואת הדרך שבה אלך בחיי. אני אוהב בעצמי את הביטחון שבי, את האמונה שהחלומות שלי מתגשמים, את ההתמדה, הנחישות ואת הפשטות שבה אני פוגש אנשים באהבה. אני מרגיש במיטבי על מגרש הכדורגל, שם אני חזק, שמח ובחברת הדברים שאני אוהב מכל. הגוליית שלי, אותו אתגר גדול שאבקש לנצח, הוא להגשים את חלומי להיות שחקן כדורגל בינלאומי מצליח ולהראות לעולם שגם חלומות גדולים אפשריים כשמאמינים, מתמידים ולא מוותרים. החלום הגדול שלי הוא להוביל את הקבוצה שלי לניצחונות, אך מעבר לכך להפיץ אהבת חינם, לאהוב את האור גם בלי לצפות לתמורה, ובערכים אלו אבחר לצעוד. יש פה
המזוזה, שהקלף והחזון האישי שלו, מה שכתבנו פה בתוך המזוזה היקרה הזאת. כל פעם שתראה אותה תיזכר ביום הבר מצווה, תיזכר ביום המיוחד הזה. בעזרת השם שיהיה לך רק דברים טובים. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך. אתה לא רוב 13, אתה לב ענק, חיוך חובש, רגליים מהירות כמו הרוח, חוכמת חיים שמבצבצת מכל מילה שלך. רונן בנשמה, עם קסם אישי שלא משאיר אף אחד אדיש. שובב בדיוק במידה הנכונה, שנון ומעוזרי, כזה שיודע להצחיק, לרגש ולדעת, וכזה שאמא שלו אוהבת אותו, לקץ מהלב הכי עמוק שיש. בדרך כלל תמשיך לעוף גבוה, במגרש ובחיים. שתאמין בעצמך גם כשקשה, שתזכור תמיד מאיפה באת ומה יש לך בלב. שתלך בדרך של האמת, אהבה, שמחה וביטחון פנימי, ושכל חלום שתזרוק לשער יפגע בדיוק ברשת. מזל טוב.